עוד שעה ייכנס פה קהל בכמויות, ופעם אחרונה נרים פה מופע, באמת ניתן בראש. חזרות עד עכשיו זה היה מדהים, זה היה מרגש וענק, אבל נראה לי שהבום הגדול יבוא שיהיה את הקהל שם. קל לראות את העולם מתמלא, זה מקום לראות שטיח של אנשים. חוויה מטורפת, 360 מעלות. כוריאוגרפיות יותר מורכבות. מלא רקדנים, וכל מיני אפקטים של שקטק, טררם. כיף, אני מתרגש כבר לעלות על הבמה. זה מאוד מרגש, זה משהו משמעותי שעשינו במשך הרבה שנים, ועכשיו נגמר. גם אנחנו מאוד התחברנו אחד לשני, זה מרגיש כזה. אנחנו חברים טובים בינינו, ואני חושב שנהיה בקשר, ונראה לי שגם נעשה עוד כל מיני דברים אחרים ביחד. החברות בינינו לא תיגמר. להתגעגע זה לא שאלה, אנחנו נתגעגע, זה חלק מאיתנו, זה משהו שעברנו במשך 5 שנים, ו5 שנים מאוד מאוד משמעותיות. כיף לסיים ככה. מה, אני מתרגש. יוצא לי לחשוב על כל הדרך שעברנו מאז היום הראשון של החולמים. היום אנחנו מצלמים סיום בעצם של העונה, שבו נסגרים כל הסיפורים מבחינה עלילתית, כל הדמויות חוזרות. אנחנו מצלמים פה תמיד כל עונה את החוצים של גליס של המחנה. וזהו, זאת הפעם האחרונה. היינו ישנים כאן כל פעם, זה היה מין טיול שנתי כזה, אנחנו היינו ישנים על הסט בבקתות האלה, כאילו ליטרלי בגליס. הבקתות האלה הולכות להתפזר בארץ, קצת עצוב. כולם יגיעו, כל הקאסטים. אנשים שלא ראינו הרבה זמן. חזרנו ליום אחד לצלם סצנה מרגשת ומגניבה. כיף, במיוחד שאתה בא כזה ליום אחד, אתה יודע, בקליל, ברגוע. איך שהגעתי פה ללוקיישן, היה לי פלשבק מטורף מהסצנה הראשונה שלי. לבשתי חליפת גרב וזחלתי שם על כל העלים האלו והחצץ שאתם רואים פה. ממש באתי לשים פצצות בבית הצהוב שם. בוקר טוב לכולם, מצלמים את הסצנות האחרונות של גליס, זה היום האחרון שלנו באכזיב. בואו נעשה את סיום הסדרה הזאת כמו שמגיע לה. זה הכי כיף, כשכולם ביחד זה כאילו מרגיש גליס. לא שמנו לב, עברו כל כך הרבה אנשים בסדרה הזאת, כל כך הרבה דברים. ממשיכים לעבור. ממשיכים לעבור. תהיו במקומות, אנחנו מתחילים. בבקשה, רול סאונד. 3, 2, 1, אקשן. זה לא עוד סתם פרויקט, זה סדרת נוער הכי מצליחה שהייתה בישראל נראה לי. אז 5 שנים, זה אותם אנשים, רוב הצוות אותו דבר. אנשים עברו כאן בפער הזה של השנים, התאהבויות ופרדות. עזבו את הבית, היו בצבא, מאנונימיות לכוכבות. זאת סגירת מעגל מטורפת, גם כאילו לדמויות, אבל גם לנו. יש בזה משהו קצת, הייתי אומר, באמת סגירת מעגל כזאת שאנחנו מצלמים פה, ואז המקום נסגר. יש בזה איזה קסם אבל שהמקום נסגר יחד עם הסדרה הזאת. כי זה לא הגיוני. אנחנו רגילים להגיע לשם 2 פעמים בשנה. אני לא חושבת שאני מעכלת, אתה עושה את זה 4.5 שנים. זה משפחה, קרבה אחרת, וזה יהיה עצוב. מתחילים להריח את הסוף, מתחילים להרגיש שצריך להתחיל להיפרד. זהו, מתחילים לעבוד על המופע האחרון של גליס, האירוע סיום. עובדים כדי שהדבר הזה יהיה הכי מגניב והכי מרגש ובומבסטי. אחרי זה נגמר.
פעם אנחנו במופע מסכם, וזה הסוף, זו הפרידה, ואנחנו מקווים שהקהל ייהנה כמו הפעם הראשונה. אנחנו מבינים שזה הפעם האחרונה שנעשה מופע בבוקר. Yes, I'll be your favorite. Yes, I'll be your baby. Yes, I'll be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I'll be your girl. הוא מכיל 11,000 איש. You ain't never gonna... זה בעצם קמצוץ לאוהבי גאליס, ה-11,000 איש האלה. יש איזו תחושה של סיום באוויר. הולכים מיום הולדת ליונתן, סביבת הפתעה. הם מסתבכים, הוא צריך לחזור להציל את המחנה, להקס קשה עם זה, ויש המון שירים יפים וטובים ונאמברים, והכל נראה $1,000,000. שיחקתי הרבה שנים עם דמות מסוימת שכבר גם הפכה להיות חלק ממני. אני בטוח שאני אסתובב עוד הרבה כשיצעקו יונתן ויחשוב שזה בשבילי, אבל אני כבר לא המיועד, אני צריך להתרגל לזה. אקשן! לוקחים ממני את התפקיד הזה, עכשיו אני צריך להתרגל סתם בן אדם. לעמוד בסופר? כן. ולא פשוט לחשוב על הדברים שאני רוצה למלא בהם את המקרר והם התמלאו. זה אחלה דבר. עברנו פה מלא, אתמול בלילה שישנו פה דיברנו על זה. איפה הייתי לפני 4 שנים ואיפה אני היום. כרגע אנחנו מצלמים אוגוסט במרץ. בגלל שהיום היה יום קר והתחיל לרדת עלינו גשם, פתאום כולנו נזכרנו באיזה יום אחד שצילמנו, וזה היה חד משמעית היום הכי קר בשנה. גשם זלעפות, ואנחנו בבגדים קצרים. וזה מחנה קיץ. עכשיו כאילו חם לנו ואנחנו נהנים ויש משימות וקדימה בלגן, ואנחנו קופאים מקור. וזה היה מטורף, וזה היה קשה, וזה היה קר, אבל כולנו היינו ביחד. להיזכר בזה אחר כך, זה מרגש. זו חוויה שלא נשכח. הסצנה זה הרגע בסוף העונה הקודמת, שבה התחלתי לדבר עם יונתן בתור הבחור המתוק עם הקאב. אתה המיועד, לא דני. היא מעולם לא הייתה המיועדת. ופשוט הלכתי והפלתי את זה. ואז אמרתי לו שאני המיועד האפל. הצליעה שלך נעלמה. כאילו מעולם לא הייתה. אני המיועד האפל. זו סצנה שראיתי, אני חושב, 10 פעמים בלופים. אני המיועד האפל. היו פה סצנות של קומזיץ, של כל מיני, של מדורות שהיינו עושים פה, וזה היה תמיד סצנות נורא קשות, כי היה תמיד מסכן אחד שהרוח הייתה מעיפה את האש אליו, את כל העשן, ואני זוכר שבספציפית היה יום אחד שהיה סצנה כזאת, ונווה היה המסכן הראשי. הוא ספג הכל. טוב, אני אחזור פה לחבר'ה שלא תהרס להם המדורה. המדורה העלתה עשן בצורה מאוד קיצונית, אוקיי? זה נכנס לכולנו לעיניים ולא הצלחנו לדבר. פשוט בכינו, היה נורא מצחיק, לא יכולנו להפסיק לצחוק ולדמוע בבת אחת. ליאם, אפשר להגן פה איזה כמה תפוחי אדמה לחבר'ה? נו, אז מה את אומרת? עוד יום-יומיים נתעורר ונגלה שכל זה היה חלום. אם כן, אני הולכת לישון ותאר אותי עוד 50 שנה. יש המון חוויות שבאותו רגע זה יכול היה לכאוב לך עד מוות, אבל בדיעבד אתה מסתכל עליהם ואתה אומר, וואי, איך נהניתי?
התפזר! כואב, סובל, אבל אתה אומר, איזה כיף זה היה. כמה זה מאתגר, כמה זה ממלא אותך. כאילו גם הסדרה פונה לילדים ואומרת להם, אתם יכולים להגשים את כל החלומות אם רק תרצו. ובאמת גליס באיזשהו מקום הוכיחה לנו גם כשחקנים, גם אם המזג האוויר נגדך, וגם אם התנאים לוחצים, והזמן הולך ומתקצר. אבל איכשהו בסוף תמיד הדברים קורים, איזשהו קסם כזה שאתה לא יודע להסביר אותו. מהפרטים הכי קטנים, מהתותח קונפטי שלא נפתח ולא נפתח, בסוף הוא איכשהו נפתח בטייק הנכון. Try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but הסצנת סיום שלנו, אני לא זוכרת אם זו הייתה העונה השנייה או השלישית, שחושבים שיונתן קפא. ואני בוכה את חיי. Tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. מה שאנחנו הולכים לצלם עכשיו זה ממש די שחזור של הדבר. יונתן שנעלם, חוזר לקראת הסוף ומפתיע את כולם, וגם הדמויות שהילדים לא ראו 3 שנים חוזרות. כאילו לא הלכנו לשום מקום, כאילו הכל נשאר אותו דבר, גם כשלא הייתי פה שנה. סצנת סיום כזאת, מרגשת, רומנטית, של אליאנה וטובל. אנחנו באים לשמוח בשבילם שהם סוף סוף ביחד, רגוע, שקט, הכל בסדר. זו סצנה קורעת שיצאה כל כך יפה, ושנינו שראינו אותה פעם ראשונה זה דמעות. צמרמורות, כזה כאילו מרגיש באמת סיום של תקופה כזה. לגמרי. של פרק בחיים. אז איזה כיף. אליאנה מגיעה ועשתה שם סצנה מדהימה. את השיר פיקסיו, שזה שיר שכאילו לוחש לי באוזן מה שאני מרגיש לפעמים. פעם אנחנו לא ניפרד יותר לעולם. כן, הם אומרים את זה כל שנה. עדיין גם אתה תמיד ביחד. פשוט ככה. אני יודע שאני הבן אדם שהכי אוהב אותך בעולם הזה. אני מוכן לחתום על זה. אז אני לא באמת מסוגלת להתווכח איתך על שום דבר. חוץ מזה, עברנו כל כך הרבה ביחד, שזה נשמע יותר. אחרי כל השנים איתה, רציתי להגיד לך, אוהב אותך הרבה יותר. מכל מה שנדמה לך, אפשר לראות אצלי זאת בעיניים. בחיי, אני אוהב אותך יותר. ותראה לאיזה שיאים זה מביא אותך בחיים. ובטוח נתגעגע לשיאים האלה. אחרי כל השנים איתך, עכשיו כבר מבינה, הפכת אותי אדם יותר טוב. ולך ליבי מוקיר תודה, תמיד תהיי לי יחידה. עד סוף ימיי אתן לך הכל, אני אתן לך הכל.
בכל מקרה, גם כשגליס תסתיים, אנחנו נמשיך להתראות ולהיות חברים טובים מאוד. Nobody knows it. You've got a secret smile. You use it only for me. אנחנו מאוד נתגעגע לגליס. מאוד נתגעגע לגליס. מאוד נתגעגע. אני נתגעגע אלייך. מתי נגור שוב ביחד? אני לא יודעת. כמו שיש ראש השנה ויש סוכות, אז תמיד ידענו שאחרי סוכות יש את חג הגליס. שבעיקר אני אוהב את הסצנות שיש אקשן, שפתאום נכנס הכוחות העליונים האלה, לוחות הגורל, שפתאום זה הופך לבדיוני, וגם לצלם את זה, זה פתאום נהיה יותר אומנותי כזה. המטרה של אחרי נסיכות היא להכין חבל מכל מה שתמצאו בתחומי הטירה בה אתן כלואות. קצה אחד של החבל אתם תקשרו בצד שלכם, ואת הקצה השני תזרקו לנסיך, שישתמש בו כדי להעביר אליכן את המפתח. הגענו לשלב האחרון והמכריע של משימת משחקי הכיף. הראשונה שלי מול מצלמה היה בגליס. היה נורא נחמד, הייתי מדריך שלהם עם דנה פרידר. קדימה, תסתדרו בזוגות. ואז העיפו אותי. אז בכל הזדמנות שפגשתי את הכותבים, אמרתי להם, תחזירו אותי. ולקח זמן, והנה, החזירו אותי. בעונה הראשונה לא היה לנו מושג שזה יהפוך לדבר. כמה זה הולך להתפוצץ, כאילו הסדרה הזו, וכמה ענק זה הולך להיות. גליס זה בית. בעונה הראשונה הייתי בן 17.5, הייתי בתחילת כיתה י"ב, עכשיו אני שנה אחרי השחרור מהצבא. יאללה, קדימה, בואו ניתן בראש. וזה היה מין עוגן כזה. צופים של גליס גם עברו מסע התבגרות, וגם אנחנו, בתור שחקנים, גם עברנו איזו התבגרות. אני מכיר אותם שהם היו קצת ילדים. זה כיף לראות איך הם גדלו, התפתחו. כן, עברנו הרבה עם הסדרה הזאת. יש פה חברים לכל החיים. אם אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור, יש מקום בו תראה אחרת את כל הצבעים שרק תחלום. אם החיים הם מנהרה של חושך כמו חידה שאין לפתור, תרים מבט, תסתכל קדימה, העולם יראה לך טוב. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצרח, תרקוד, תשיר, תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא לבד. כל אחד פה מיוחד. רגע לגמרי מרגש לראות את הפרידה הזאת מהשחקנים שליוו אותנו כל העונות, שהיו חברים והמשפחה של הקהל. אני בן אדם די שאוהב להתרפק, אבל כאילו לא יודע, משהו בי קצת מסרב לעכל את זה. אני חושבת שהאסימון ייפול ברגע שלא נלך יותר. בתקופות הקבועות, פתאום לא יהיה תקופות הקבועות. אני מחכה, בוא נגיד, לעונת הייחוד. תהיה עונת ייחוד, נראה לי. הדמות שלי לא נשכחת ברחובות. אני עדיין שומע את הילדים קוראים לי ארז במקום עומר. אני מאמין שזה בחיים לא ייגמר. לצופים, אני מאחלת לכם שלא יישבר לכם הלב, שלא יהיה יותר גליס. שאת האהבה שהם נתנו לנו ינתבו לעוד דברים משמעותיים ויפים בחיים. אתם תמיד בלב שלנו, כי תכלס זה בזכותכם.
תודה שצפיתם בנו, אנחנו עשינו את כל זה בשבילכם, את כל הבום והתאורה והפנסים, וזהו. אנחנו מקווים שנהנתם. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. יואו, זה עצוב לי. אנחנו לא יודעים לאיפה הולכים, מה עושים, איך הם ממשיכים את החיים. אתה יודע מה לעשות בגליס? אף פעם לא... הוא נולד ישר, הוא נולד מיועד. השאלה היא אם משהו מהנשמה לא יישאר ריק בלי גליס. השתנית. אני? הדרך שעשית. וכשרק הכרנו, אז היית כל כך חסר ביטחון, מופנם, הססן, תראה אותך עכשיו. זה ברור שעדי ואוגו אוהבים מאוד אחד את השנייה? יום אחד זה יקרה, זה כנראה ייקח בלי שנרגיש, משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו יירגע בנו. אבל לא כרגע. וזה יבוא. אתה תראה. הידיים הקפוצות התארחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעל בקצב הסצנה האחרונה של נווה צור. סצנה. כמו שהטבע רגיל. לא עושים טעויות. החוכמה היא להבין ולהתנצל. הכנתי לו לדבר איתך יותר בחיים. כאן. חברים, נווה צור סיים את גן. רגע. זה פשוט לא אותו דבר בלי כולם ביחד. צודק. הסדרה הזאת עשתה גלים כל כך חזקים, שזה לא שזה עכשיו ייגמר וזה ייעלם לגמרי. אני חושב שאדם יוצא עם איזושהי התפכחות והוא הופך מילד לגבר. אדם רוקסטאר. סביר להניח שתמשיך בכיוון של המוזיקה. אולי תהיה עם דורי. היא הייתה פותחת שלוחה של גאליס באוסטרליה, מקבצת מכל התרבויות. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. בטח בקיבוץ שלה עם אודי, עם גננת. לומדת מדעי המדינה, לוחמת צדק. ניקה רוצה לחיות בעולם האמיתי. כן, אולי הייתי עורכת דין, או רואת חשבון. ארי כארי הוא תמיד יהיה לו את מחנה גליס, כן? תמיד הוא רצון שלו לחנך, להרפתקאות, אז הוא בטח ימצא לעצמו איזו הרפתקה חדשה. רועי בעצם ברח, ואני חושב שהוא חזר למקסיקו, הוא די מבוקש בעקבות מה שהוא עשה. יולי יהיה לה בית אופנה מצליח. היא תכשיר המון סטאז'יונריות, צעירות ומתחילות שלא מבינות כלום. דני ויונתן יהיו נשואים, יולי וליאם יהיו נשואים, יהיה להם תינוק, ארי כבר יהיה בפנסיה, אוגו יהיה כבר פרופסור באוניברסיטת יייל. היא ויונתן צריכים להתחתן, כזה יהיה להם בית עם גינה וילדים וילדים שהם כזה מיועדים. כל שנה כמעט ייפרדו ויחזרו. יש זוגות כאלה, שרק ככה הם מעבירים את החיים. כי החיים לפעמים הם לא גליס. אני לא יודע אם אני אי פעם מצליח להודות לכם על כל מה שאתם עשיתם בשבילי. שתדעו שאתם החברים הכי אמיתיים. ואני לא אשכח אתכם בחיים. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. משהו בי אומר לי שזה לא נגמר. זה נגמר, אבל זה לא הסוף. תראו, החניכים החדשים הגיעו. המופע אומר בסוף שהחניכים החדשים, אנשים שבעצם חיים איתנו את התוכנית ואת האהבה הזאת שנקראת גליס, זה הקהל הזה.
ובעצם תמיד הם היו חלק, כאילו, הם עשו אותנו בעצם, מה שהפכנו להיות. ועכשיו, בפעם האחרונה, בואו נשים ידיים, גם אתם, מוכנים? מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. אני והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי. אוהבים את חגי איתי! תודה רבה על הדרך הזאת שעשיתם איתנו!